רוצה לשתף אתכם, כרגע יצאתי מפגישה, ובפגישה היה משהו ממש עם מוסר השכל לכולכם בתור בעלי עסקים. בפגישה נתתי ללקוח הצעה ואומר, אני רוצה שתלך לקראתי ותוריד לי את המחיר. הסתכלתי לו בעיניים ואמרתי לו, אני בניתי חברה מאוד מצליחה ומאוד משגשגת, כי אני יודע בדיוק איפה הקו האדום שלי ומה אני יכול לתת לך כדי לתת לך שירות טוב בשפע, להיות זמין בשבילך כל הזמן ולתת לך בדיוק מה שאתה צריך ולא לחפש איפה לחסוך עליך. אז זה הקו האדום שלי ואני מעדיף לא לעשות איתך עסקה אם זה לא יהיה במחיר הזה. והוא פשוט העריך אותי על מה שאמרתי לו, כי להבדיל מבעלי עסקים אחרים שלפעמים מוכנים לקחת עסקה בכל מחיר, ובסוף את המחיר הזה מי שמשלם זה הלקוח, שמעתם אותי טוב, בסוף מי שמשלם את המחיר הזה זה הלקוח, אני יודע איפה הקו האדום שלי כדי גם לנסוע בקדילק וגם לתת שירות טוב, כי בסופו של דבר בעל עסק שמוכר מחיר בהפסד הוא צריך לחפש כל הזמן איפה להרוויח על חשבון הלקוח. אז תדעו איפה הקו האדום שלכם עובר ואל תתפשרו. יאללה חברים, שיהיה יום טוב. ביי ביי.